טראמפ יכולה להביא למצב כזה שפתאום חשבתי עליו. קח את ירושלים, אדון ביבי, תן לי את השטחים. ואת הגולן. תן לי את השטחים. כלומר, יש ראש ממשלה בישראל שיוכל להתנגד לסיפור הזה, שנותנים לו את ירושלים, בירת הנצח של העם היהודי. פייגלין. הוא יעמוד. אבל הוא לא בממשלה. הוא יעמוד, אתה תשמע. עכשיו תראה, ואז הדילמה הגדולה, זה אתה מקבל את ירושלים והולך לתוכניות האלה שדנו עליהן הרבה פעמים, כל נשיאי ארצות הברית. כלומר, במצב כזה אתה מפרק את כל הסיפור שאנחנו עד עכשיו התעסקנו איתו, אנחנו והפלסטינים. טוב להם, רע לנו, טוב להם. זה כבר לא ימשיך. כי העולם כבר הפך להיות הרבה יותר מורכב. זה תסריט מעניין. משה פייגלין, יש בעיות. אבל יש לי שאלה, למה הם לא... יש פתרון הרבה יותר פשוט וחרב דמוקרטיה. אני אגב קונה. למה אנחנו... אני קונה את התסריט הזה. תמשיך, כן. מה אתה אומר? אני חושב שהתקווה לכך שטראמפ יבוא ויושיע אותנו מכל האנטישמים הללו באום, היא תקוות כזב. משום שכשאתה לא יודע מה אתה רוצה מעצמך, אף ידיד, והוא אכן ידיד, לא יושיע אותך, ובאמת בסופו של דבר, בעלי האינטרס שכן יודעים מה הם רוצים מעצמם, הם שיתנו את הטון, וזה בראש ובראשונה פוטין, ולא פחות מירושלים אני חרד, אולי לא פחות, אבל אני חרד גם לרמת הגולן, בגלל כל מיני אינטרסים. נתניהו כבר הסכים לרדת ל10 מטר מהכינרת בעבר, כך שאני לא רואה כאן תהליך שלא יכול לחזור על עצמו, דווקא במצב שבו טראמפ שם בלי אופוזיציה, וכאן הליכוד, רק הליכוד יכול, גם לא תהיה אופוזיציה, זה מצב שאותי מפחיד מאוד. מה אתה אומר? לספח מיד הכל. אנחנו מפגעים את התזה. אני חושב להציע לערבים אפשרות להיות תושבי קבע, נאמנים. אנחנו נברור מביניהם כאלה שיזכו גם באזרחות, לא נעניק אותם באופן אוטומטי לכולם, ומי שמורד מגרשים אותו. לא, גם מי שמבקש להגר, ולמעלה מ-60% מהם, בואו לא נשכח את זה, מבקשים להגר, רק שהיום לא מסוגלים, כי הם מוכרים את הבתים שלהם, אז הורגים אותם על פי החוק הירדני והחוק הסו-קול פלסטיני. אז כן, לאפשר להם את כל שלושת האפשרויות הללו ולהכיל את הריבונות. ואני רוצה לומר לך, ירון, שאני הקשבתי לדבריך קודם, כשדיברת עם מר פרוסור, ואתה אמרת את מילת המפתח בכל הדיון. אני? אתה זכית, שמאלן שכמוך אמרת את כל העסק. צדק. אתה מבין, אנחנו במשך 50 שנה לא מסוגלים להגיד את האמת. זה פשוט שלנו. עכשיו, לא רק בגלל מה שאמרת ככה בחצי היתול, כי הקדוש ברוך הוא נתן לנו, אלא גם משום שעל פי החוק הבינלאומי זה שלנו. ואת זה הראתה ועדת השופט אדמונד לוי, זיכרונו לברכה, בצורה הכי ברורה. אין לנו בהם החוק הבינלאומי. זה שלנו, לפני ולפנים, משום שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, זה בוודאי. אבל גם על פי אמות המידה של האום עצמו, זה שלנו, מאז הצהרת בלפור של 1917, ומדובר בדוח שנתניהו בעצמו הזמין אותו, אבל מעדיף להשאיר את המצב המשפטי נשען על דוחות כמו של טליה ששון וחברותיה, והשמאל הכי קיצוני שיש, ואומר שאנחנו בעצמנו טוענים שהמצב בשטח הוא של תפיסה לוחמתית, מין שפה מכובסת שכזו לשטח כבוש. אז אם אתה אומר שזה לא שלך, מה אתה רוצה מהאום? שבסך הכל חוזר ומהדהד את מה שאתה בעצמך מקרין. אם כן, הדבר הכי פשוט, נכון, הגיוני לעשות, הוא לבוא ולומר, רבותיי, זה שלנו. להשליך לפח הזבל של ההיסטוריה את רעיון שתי המדינות שלא עבד ולא יעבוד. להגיד הריבונות הישראלית תוכל על כל השטח כפי שהוא חלה על רמת הגולן ועל ירושלים. כל זכויות האדם של התושבים במקום יישמרו על פי שלושת הברירות האלה שציינו קודם לכן, ובא לציון גואל. למה אנחנו לא עושים את זה? אני אומר לך מדוע. אתה יודע, מי שהודע בפרץ של כנות בלתי רגילה, מדוע אנחנו לא עושים זאת? היה דווקא האדריכל של אוסלו, דוקטור רון פונדק, זיכרונו לברכה. הוא בינואר 2014 אמר שהמטרה של הסכמי אוסלו לא הייתה להביא שלום. המטרה הייתה להכריע בשאלה הפנימית של זהותה היהודית של מדינת ישראל. זה מה שהוא אמר. הוא אמר, אנחנו חתמנו על הסכמי אוסלו כדי שמדינת ישראל תהיה ישראלית ולא יהודית.
כך הוא אמר. בסדר? והדברים... אני לא יכול לבדוק את זה. כלומר, בעצם מדינת ישראל משליכה על שאלת השטחים כביכול, את שאלת הזהות הפנימית, אין לזה קשר לא לדמוגרפיה, לא לשלום, לא לביטחון. סתירה לא מובנת. מדוע? חציית הטריטוריה בין הירדן לים אמורה לשמור על הרוב היהודי בתוך מדינת ישראל. זאת פשוט אגדה. זאת פשוט אגדה. אז תגיד, בוא נבחן שאלה אחרת, כיוון שהזמן שלנו בכל זאת מוגבל. הפתרון הוא לייהד אותם. לייהד אותם. יש תיאוריה כזאת. יש תיאוריה כזאת, היא התחילה בעלייה הראשונה, היה איש אחד... אתה יכול לייהד אותם, יצחק בן צבי חשב על כך. גם בן צבי, כן, הם צאצאי הכנענים הקדומים או היהודים. אפשר למצוא סימוכים. תגיד, אז בואו נחזה, נניח, מה יקרה אם מר פייגלין יהיה ראש ממשלה ויש לו קואליציה יציבה והוא יכול להעביר את החוק הזה מחר בבוקר? אתה תהיה המסכם בזה. כן, הסעודים הציעו, מי שזוכר, ב-2002 את היוזמה הערבית. עד היום הם מחכים לתשובה. אני חושב שזה דבר שמדינת ישראל לא נתנה עליו את הדעת. היום המצב יותר קשה, כי אי אפשר לעשות שלום רק עם הערבים. כי הערבים לא יזוזו בלי הפלסטינים, ולנו לא כדאי לעשות עסקה עם הערבים והפלסטינים לבד, בלי המדינות האחרות בעולם. ומה שנובע מכך, תראה, השאלה היא למה כל השנים הללו... אל תאריך בבקשה שוב. אנחנו פילגש של העולם הערבי. יחסים מצוינים בתחום הטכנולוגיה, בתחום הצבא, בתחום הביטחון, מדברים יפה, מתארחים אחד אצל השני, אבל שקט. נכון מאוד, אני לגמרי מסכים. אתה יודע, ירון, יש לכם הרבה הסכמות. אנחנו צריכים לסיים. כשאתה עושה מעצמך סמרטוט, אל תתפלא שעושים איתך ספונג'ה. זה בערך מה שקרה עכשיו. תודה רבה.